פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת מטות, מסעי שנת תשע"ה. שני פרשיות שמסיימות בסייעתא דשמיא את חומש במדבר, חומש הפקודים. והיינו רוצים היום לעסוק בנושא אחד בפרשת השבוע וממנו לסיים קטע שקשור לשלושת השבועות ובעיקר לתשעה באב ולאגדות החורבן הנמצאות במסכת גיטין בפרק הנזקין. הנושא שנעסוק בו היום הוא מלחמת מדיין, עם תוצאה ממלחמת מדיין שנגרמה כתוצאה מהמלחמה הזאת. קודם כל בואו נקרא את הפסוקים בפנים. מצווה משה רבינו את בני ישראל ללכת לנקום את נקמת השם במדיין. הקדוש ברוך הוא בפרשה הקודמת, פרשת פנחס, קראנו בתורה שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבינו צרור את המדיינים והקיתם אותם. בפרשת השבוע שלנו עוסקת התורה במלחמה עצמה. אומרת התורה, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. ואף על פי שמשה רבינו יודע שבסיומה של המלחמה הזאת משה רבינו מסיים את חייו, משה רבינו לא עיכב, כמו שאומר רש"י בשם חז"ל בספרי, אף על פי ששמע שמיתתו תלויה בדבר, עשה בשמחה ולא אחר. הלך משה רבינו ועשה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, ללכת לנקום את נקמת השם במדיין. הוא לוקח מכל אחד מעם ישראל, מהשבטים, אלף למטה, לכל מטות ישראל, אומר רש"י, כולל שבט לוי, ויוצאים למלחמה. וימסרו מאלפי ישראל, אומר רש"י, וימסרו, היו צריכים לדחוף את עם ישראל בכוח למלחמה הזו. למה? להודיעך שבחן של רועי ישראל, כמה הם חביבים על ישראל. עד שלא שמעו במיתתו, עד ששמעו שמשה רבינו נפטר, מה הוא אומר? עוד מעט הושכלוני. ומששמעו שמיתת משה תלויה בנקמת מדיין, לא רצו ללכת. הם לא רצו להיגרם לכך שהם ילכו למלחמה ומיד אחרי זה משה רבינו ימות, רצו למשוך זמן. עד שנמסרו בעל כורחן, מסרו אותם בעל כורחם, משה רבינו שלח אותם למלחמה וזירז אותם. יוצאים למלחמה 12,000 חלוצי צבא, וישלח אותם משה אלף למטה, אותם בן פנחס בן אלעזר הכהן, וכלי הקודש וחצוצרות התרועה בידו. מה זה כלי הקודש? זה הארון והציץ. צריך לדעת איזה ארון זה היה ואיזה ציץ זה היה, לא ניכנס כרגע לסוגיות ההלכתיות. ויוצאים למלחמה. במלחמה הזאת הם הרגו את חמשת מלכי מדיין, את אבי ואת רקם ואת צור ואת חור ואת רבע, וגם בלעם בן באור נהרג במלחמה הזו. וישבו בני ישראל את נשי מדיין ואת טפם ואת כל בהמתם ואת כל מקניהם ואת כל חילם בזזו. עם ישראל לוקח במלחמה הזאת בשבי גם את נשי מדיין וגם את הילדים שלהם וגם את הצאן, ואת כל עריהם במושבותם ואת כל טירותם שרפו באש. לאחר שהם עזבו את המקום, שרפו את המקום הזה באש. ויקחו את כל השלל ואת כל המלכוח באדם ובבהמה, ויביאו אל משה ולאלעזר הכהן ולדעת בני ישראל את השבי ואת המלכוח ואת השלל אל המחנה, אל ערבות מואב אשר על ירדן יריחו. ויצאו משה ואלעזר הכהן וכל נשיאי העדה לקראתם. משה רבינו, אדון כל הנביאים, יוצא לקראת עם ישראל, אומר הרשב"ם במקום, כדי שלא ייכנסו הבאים מן המלחמה לתוך המחנה מפני טומאת הנפש, שלא ייכנסו אנשים שטמאים לתוך המחנה. לכן משה רבינו יצא החוצה. יש כאלה שאומרים בגלל ענוותנותו של משה יצא לקראתם. משה רבינו, מנהיגם של ישראל, יוצא לקראת 24,000 חיילים, 12,000 חיילים שיצאו החוצה למלחמה, משה רבינו יוצא לקראתם. ענוותנותו של משה למדנו. משה יוצא החוצה ורואה שהלוחמים, פקודי החיל, הביאו איתם בחזרה
את הנשים המדייניות, ויקצוף משה על פקודי החיל, שרי האלפים ושרי המאות. משה רבינו קצף עליהם, מספר האנשים שישנם כאן, שהם האנשים שהם פקודי החיל, יש כאן 132 איש, שהם פקודי החיל, שרי האלפים ושרי המאות, ומשה רבינו קצף עליהם. ויאמר עליהם משה, משה רבינו אומר להם, חייתם כל נקבה? השארתם את נשות מדיין? אין הנה היו לבני ישראל בדבר בלעם, למסור מעל בהשם על דבר פאור, ותהי המגפה בעדת השם. איך אתם מביאים אותם לפה? הם הרי השמות, בכל הסיבה שנצטווינו להילחם במדיין, זה בגלל מה שעשו נשות מדיין, אז איך אתם מביאים אותם? אומר רש"י במקום, הן הנה, מגיד שהיו מכירים אותם, זוהי שנכשל עם הפלוני. עם ישראל ידע לזהות, האישה הזאת, האיש הזה והזה שכבר לא חי, או שהוא מת במגפה, או שהוא מת על ידי הסנהדרין, כי הרי ידוע שכל אחד מהסנהדרין הרג שתיים מעם ישראל, בסך הכל אומר רש"י היו 88,000 דיינים, 88,000 דיינים שכל אחד הרג שתיים, יוצא שכל אחד מעם ישראל מתו בסך הכל 176,000 איש מתו על ידי דייני ישראל, אם תוסיף לזה עוד 24,000, יוצא שבחטא השיטים מתו מעם ישראל 200,000 איש. נו, אומר להם משה רבינו, הנשים האלה שאתם יודעים שחטאו איתם, הרי ידוע לכולם שאדם שחטא עם בהמה, אומרת התורה שצריכים להרוג גם את הבהמה, למה? כדי שלא יצביעו על הבהמה ויגידו, בהמה זו חטא עם הפלוני, אז איך אתם הולכים ומשאירים את בנות ישראל, את בנות מדיין, משאירים אותם? לכן אומר משה רבינו, ואתה הרגו כל זכר בטף, וכל אישה יודעת איש למשכב זכר הרוגו, וכל הטף בנשים אשר לא ידעו משכב זכר חיו לכם, ומאיפה ידעו, אומרים כאן חז"ל, העביר אותם מול הציץ, וכל מי שהייתה פניה המוריקות, אז היו הורגים אותה. אלה הדברים שכתוב ברש"י הקדוש, דברים ידועים ומפורסמים. מה שאנחנו רוצים לעמוד בתחילת השיעור, נקודה אחת לפני שאני אכנס לעומק. הנקודה הראשונה שכל אחד שואל את עצמו, למה משה רבינו קוצף רק על פקודי החיל, שרי האלפים ושרי המאות, 132 איש? בראש המערכה היה פנחס. אם בראש המערכה היה פנחס, אז למה הוא לא קוצף על פנחס? הרי כתוב כשהוא שלח אותו, מה כתוב? שלח משה רבינו 1,000 למטה, אותם ואין פנחס בן אלעזר הכהן לצבא, אז למה אתה לא קוצף גם על פנחס? כתוב כאן שמשה רבינו דיבר אל מי? אל פקודי החיל. אם יש לך טענה למה הם הביאו איתם את הנשים, תדבר אל פנחס, הוא כביכול הרמטכ"ל. אם הוא הרמטכ"ל, תוכיח אותו, מה פתאום? הוא השאיר את בנות מדיין והביא אותם לתוך מחנה ישראל, מה פתאום הוא עשה את זה? משה רבינו לא מדבר על פנחס, היחידי שהוא מדבר זה על פקודי החיל. שאלה נוספת שכל אחד צריך לשאול את עצמו, איפה הייתה הטעות של עם ישראל? הם ידעו את ההלכה הזאת של הבהמה תהרוגו. אם ידעו את ההלכה הזאת של הבהמה תהרוגו, אז מה פתאום הם הביאו את בנות מדיין? זו השאלות, אלה שתי השאלות שאנחנו רוצים לעסוק בהן בתחילת השיעור. בספר שנקרא אוזניים לתורה, הוא אומר שלושה תירוצים, אבל אני חושב ששלושת התירוצים האלה, אחד משלים את השני. בתירוץ הראשון הוא אומר שמשה רבינו לא דיבר אל פנחס כי פנחס לא היה הרמטכ"ל. פנחס היה משוח מלחמה, ותפקידו של משוח מלחמה לעודד את אנשי המלחמה. זה תפקידו של משוח מלחמה. האחריות, הוא אומר, לעניין המלחמה היה על פקודי החיל. פנחס היה רק אמור לעודד את הלוחמים, אז לכן אין לבוא אליו בתלונות, אין לבוא אליו בתלונות, כיוון שהאחראים זה פקודי החיל. דבר נוסף, הוא אומר, משה רבינו לא יכל לכעוס על פנחס, והאמת היא זה תשובת הרמב"ן, זה לא תשובה שלו. אומר הרמב"ן, וחלק כבוד לפנחס, שהוא לא דיבר אליו רק לפקודי החיל, אומר הרמב"ן, כי השם נתן לו את בריתו שלו, קראנו בפרשה הקודמת, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם. אומר הרמב"ן, איך אפשר בן אדם שהקדוש ברוך הוא נותן לו את בריתו שלום, איך יכול בן אדם לבוא ולהוכיח אותו? איך יבוא משה רבינו ויכול להוכיח אותו? אלה הדברים שאומר הרמב"ן, וזאת תשובתו השנייה של האוזניים לתורה.
תשובה שלישית שאומר האוזניים לתורה, אז תכף אנחנו נראה את התשובה השלישית, ואז תראה ששלושתם ביחד יש לך מזה תשובה שעונה על כל השאלות גם יחד. תשובה שלישית, אומר עשה, אומר האוזניים לתורה, כאשר אדם רוצה להוכיח אדם חשוב ואדם פחות חשוב, הוא לא צריך להוכיח אותם בנפרד. ידבר אל הפחות חשוב והחשוב יביד לבד. או בלשון המדרש הגדול, יוכיח את הקטן והגדול מבין לבד. איפה מצאנו את זה? אומר המדרש הגדול, בשעה שהוכיח הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו על זה ששרה צחקה על בשורת הלידה, הוא שואל אותו, למה זה צחקה שרה בקרבה למור? שואל המדרש הגדול, למה אתה שואל, למה זה צחקה שרה בקרבה למור? גם על אברהם אבינו כתוב, ויפול אברהם על פניו ויצחק. אז למה אתה לא אומר לאברהם אבינו, למה אתה צוחק? למה אתה בא אליו רק בשאלה, למה זה צחקה שרה? אומר המדרש, הוא הוכיח את שרה, אבל אברהם הבין שגם מדובר אליו. וכן אתה מוצא, אומר האוזניים לתורה, בשעה שמשה רבינו הוכיח את בניו של אהרון הכהן, מתי שהם שרפו את החטאת, ואז הוא קצף על אלעזר ועל איתמר, אף על פי שהוא קצף על אלעזר ועל איתמר, על מי הייתה הכוונה? על אהרון הכהן. הוא דיבר אלעזר ואיתמר, אבל למעשה הוא התכוון לאהרון הכהן, להוכיח לך שכאשר אתה מוכיח, תוכיח את הקטנים והגדול לבן יבין. אומר הספר אוזניים לתורה, גם כך עשה משה רבינו. אם הוא היה קוצף רק על פנחס, אז קודי חיל היו אומרים, אנחנו נקיים, לא עשינו כלום. ברגע שהוא קצף עליהם ואמר להם, רבותיי, למה השארתם אותם? פנחס הבין שגם הכוונה אליו. ולכן אומר, בתוכחה שהייתה על פקודי החיל, אותה הכוונה גם הייתה על פנחס בעצמו. עם אלה הדברים, אני חושב שהאוזניים לתורה סוגר כאן את כל הכיוונים. הוא אומר, דבר ראשון, הוא היה משוח מלחמה, ב' זה לא היה לכבוד כדי להוכיח אותו, אז מה עשה משה רבינו? אמר משה רבינו, אני יוכיח את פקודי החיל, אם אני יוכיח את פקודי החיל, התוצאה תהיה שיבינו, יבין גם פנחס שהכוונה אליו, אז אני יוכיח אותו בעקיפין, אני אוכיח את פקודי החיל, אבל הם יבינו למה הכוונה. אלה הדברים שאומר הספר אוזניים לתורה. בא הרמב"ן, תכף אנחנו נגמור את הנושא, יהיה לך שאלות, אחרי שנגמור את הנושא, תאמין לי אתה יכול לשאול. בא הרמב"ן ושואל שאלה, הוא אומר, אני לא מבין מה משה רבינו רוצה. אני לא מבין מה משה רבינו רוצה. מה השאלה שיש לו על משה רבינו? מה אמר להם משה רבינו? משה רבינו אומר להם, לכו לנקום את נקמת השם במדיין. מה פירוש הדבר לנקום נקמת השם במדיין? זה סחרים, זה נקבות, זה טף, זה בהמות, מה זה? לנקום את נקמת השם במדיין, מה פירוש הדבר לנקום את נקמת השם במדיין? אומר הרמב"ן, כשפנחס חזר מהמערכה, הוא אמר למשה רבינו, עשינו כל מה שציווית עלינו. כך כתוב, כשם שפקדתנו כן עשינו. פנחס חוזר מהמלחמה ואומר, עשינו כל מה שציווית אותנו. אומר הרמב"ן, אילו משה רבינו היה אומר להם להשמיד את הנקבות, הם היו מחזירים? הם היו מביאים אותם? פנחס חוזר ואומר למשה רבינו, עשינו כל מה שציווית אותנו. פירוש הדבר שמבחינת פנחס הוא עשה את הכל מה שציוו עליו. אז איך יכול לבוא משה רבינו ולהוכיח אותם? אומר הספר משך חוכמה, היה כאן מחלוקת בהבנת דבריו של משה רבנו. מה המחלוקת? עם ישראל לא שמע ציווי ברור ממשה רבנו. משה רבנו אמר ללכת לנקום את נקמת השם במדיין. מה זה כולל? לא כתוב. אמרו כולם, מדיין זה לא נחשב חלק משבעה עממין. בשבעה עממין מה כתוב? לא תחיה כל נשמה. אם נאמר לא תחיה כל נשמה, אז הורגים את כולם. משה רבינו לא מנע את המדיינים בתוך השבעה עממין, אלא מה הם? ומה שצריך לטפל בה, אבל זה לא שבעה עממין. אמרו עם ישראל, אם שולח אותנו משה רבינו למלחמה, זה לא מלחמת מצווה, זו מלחמת רשות. ומה הדין במלחמת רשות? אומרת התורה, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית בשביה אשת יפה תואר, ולקחת אותה לאישה.
התורה התירה לך לקחת אשת יפת תואר. אומר המשך חוכמה, באותו רגע שעם ישראל יצא למלחמה, הוא חשב שהמלחמה הזאת זו מלחמת רשות. אם זה מלחמת רשות, מותרים באשת יפת תואר. אם מותרים באשת יפת תואר, אז אפשר להביא את כל הנשים של מדיין למחנה ישראל. לפי כך, אומר המשך חוכמה, לקחו גם את הנשים בשבי. מה? מה לא? של מה? אבל יכול להיות שמשה רבינו אמר להם את זה. אז משה רבינו אמר, אומר המשך חוכמה, שזה הייתה הטעות שלהם. הוא אומר, אז למה פנחס לא הגיב? למה פנחס לא אמר להם, רבותיי, זאת לא מלחמת רשות אלא מלחמת מצווה? אומר פשוט מאוד. פנחס, הוא אומר, אם היה אומר להם שאסור לקחת את הנשים, היו אומרים לו, תשמע, אתה בכל מצב לא מותר, אסור לך לקחת אשת יפת תואר. למה? משום שהוא שייך לשבט לוי, והוא כהן. וכהן אסור לו לקחת אשת יפת תואר. למה? כי הוא אסור בגיורת. כי האשת יפה תואר אמורה להתגייר. אומר המשך חוכמה, אם הוא היה מוכיח אותם על זה שמביאו את האנשים, אמרו לו, אתה בן כך אסור בנשים, לכן אתה מתנגד לקחת אותם למחנה. אבל עם ישראל היה בטוח, אומר המשך חוכמה, שמדובר במלחמת רשות, ובמלחמת רשות מותר להביא נשים. עד כאן דבריו של המשך חוכמה להסביר מדוע הם הביאו נשים. בא הכלי יקר ועושה חשבון יפה. אומר הכלי יקר, עם ישראל ידע את ההלכה שנאמרה בתורה, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. דורשים חז"ל, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואביה. את ההלכה הזאת ידע עם ישראל. שאלו את עצמם עם ישראל שאלה מאוד פשוטה, איך התורה מתירה להביא מואביות? הרי המואביות היו חלק מהיוזמות של הזנות בעם ישראל. איפה כתוב בפסוק? כתוב, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. אז איך יכול להיות שבנות שבאות לזנות עם עם ישראל מתירים להכניס אותם לכרם ישראל, ואתה אומר מואבי ולא מואביה? איך אתה מתיר? אומר הכלי יקר, הסיבה שהתירו את בנות מואב, אף על פי שכתוב ויחל העם לזנות, כי לא בנות מואב יזמו את הזנות. מי יזם את הזנות? עם ישראל. כתוב ויחל העם לזנות אל בנות מואב. אז מי יזם את זה? עם ישראל. והיות ועם ישראל היה היוזם, אמרו עם ישראל, אם ככה, התירה התורה להכניס את בנות מואב. אמרו עם ישראל, קל וחומר, גם בנות מדיין אי אפשר לבוא אליהם בטענות. למה אי אפשר לבוא אליהם בטענות? כי בנות מדיין, אף על פי שהן היו היוזמות לחטא, אבל הם לא עשו את זה ברצון. למה הם עשו את זה? הם עשו את זה בכפייה מצד הבעלים ומצד ההורים שלהם. הראיה, שאתה רואה שכוסבי בת נשיא מדיין הלכה וחטאה עם עם ישראל. יוזמה של מי זה היה? זה היה יוזמה של המדייניות. הם יזמו את היוזמה הזאת. אם הם יזמו את היוזמה הזאת, אז אם ככה אומר הספר כלי יקר, הם יזמו את זה משום שההורים שלהם הם יזמו את הפעולה, הבעלים שלהם הם יזמו את הפעולה. והיות והבעלים וההורים יזמו את הפעולה, אמרו עם ישראל, הם היו אנוסות. אם הם היו אנוסות, אז מותר להכניס אותם לכרם ישראל. כמו שאתה מכניס את בנות מואב לכרם ישראל, למה? הסיבה, כיוון שעם ישראל בא אליהם, בנות מדיין תכניס אותם, כיוון שההורים כפו עליהם. אתה רואה שכוסבי, האבא שלה אמר לה, לכי ותתאמי את המנהיג של עם ישראל, יוצא שהאבא שלה, המלך, אחד המלכים במדיין, הוא יזם את זה. אמרו עם ישראל, אם זה לא יוזמה של אנשים, אלא זה נעשה בכפייה מצד ההורים ומצד הבעלים, יש לנשות מדיין פטור של אונס, אנסו אותם לדבר הזה. אומר החיים הקדוש, נו, אז אם הטענה שאנסו אותם, אז בא, מה משה רבינו בא בטענה ואומר לו, היחיתן כל נקבה? למה החייתם אותם? אומר החיים הקדוש, התביעה הייתה בגלל מה? התביעה הייתה, כמו שכתוב בפסוק, שבנות מדיין לא רק יחטיאו את עם ישראל בזנות, היה כאן דבר נוסף שהם עשו. אומר להם משה רבינו, אין הנה היו לבני ישראל בדבר בלעם למסור מעל בהשם על דבר פאור. הם יזמו דבר נוסף. מה הדבר הנוסף שהם יזמו?
הם יזמו להחטיא את עם ישראל בעבודה זרה מעבר לחטא של הזנות. והיות והם יזנו עבודה זרה מעבר לחטא של הזנות, זאת הסיבה שהיו צריכים להרוג אותם. אלה הדברים שמביא הכלי יקר ומביא האור החיים הקדוש. בספר סוכת דוד הוא רוצה לומר תשובה שמשה רבינו לא נזף בפנחס, משום שרשי מביא הן הנה, אומר רשי, עם ישראל ידע להכיר מי הנשים שחטאו עם עם ישראל, אבל פנחס שלא ידע, למה פנחס לא ידע? כי פנחס לא יצא לשיטים. למה פנחס לא יצא בשיטים? כי פנחס היה בתוך המחנה בשעה שהגיע זמרי בן סלו ושאל את משה רבינו, זו מותרת או אסורה? הוא לא היה בשיטים. הלוחמים שהיו בשיטים הכירו וידעו הן הנה, הנה האישה שחטאה את הפלוני. אבל פנחס שלא ידע, לכן הוא לא הגיב, ולכן אומר משה רבינו לא בא אלה בטענות, כיוון שבשעה שהם חטאו בשיטים, היה פנחס בתוך המחנה עצמו, אז לכן הוא לא בא אלה בטענה. בספר שנקרא דבר ציון, הוא רוצה לומר שמשה רבינו לא נזף בפנחס, כי משה רבינו החזיק את פנחס לרב שלו. ממתי פנחס נהיה הרב שלו? הוא אומר מהמעשה של השיטים. משה רבינו נעלמה ממנו הלכה, ובא פנחס ואמר לו, משה, לימדתנו ברידתך מן ההר, הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. אז יוצא שאת ההלכה הזאת של הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו, מי החזיר למשה רבינו? החזיר אותו פנחס. אומרת המשנה במסכת אבות, הלומד מחברו, אומרת המשנה, פרק אחד, או הלכה אחת, או פסוק אחד, או דיבור אחת, או אפילו אות אחת, על אחת כמה וכמה שצריך לקרוא בכבוד. למה? משום שאם דוד המלך קרא לאחיתופל רבי אלופי ומיודעי, על אחת כמה וכמה שאדם שלומד הלכה אחת ממישהו, ויות מההלכה הזאת נשתכחה ממשה רבנו, ופנחס החזיר לו את זה, אז לכן הוא קרא לו רבי, ואחרי שאדם קורא לו רבי, הוא לא יכול להוכיח אותו. עד כאן מקבץ המפרשים סביב מלחמת מדיין והבאת אנשים לתוך המחנה. כן. עם ישראל משך את בנות מואב. כן. עם ישראל פיתה אותם, להפך. בבנות מואב זה היה להפך. אתה מדבר על מדיין. כן. מדיין אתה מדבר. יש הבדל בין מואב למדיין. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבותיי, היום היה יום ההילולה של רשי הקדוש. היום אנחנו כבר נמצאים ביום ההילולה של אהרון הכהן, שזכותם של צדיקים אלו יעמוד לכל עם ישראל להתברך בכל מילי דמיטב. אני רוצה לעמוד על רשי אחד בפרשה, רשי שמביא את דברי הספרי שקשור למה שאמרנו עד עכשיו. אומר רשי, מיד לאחר שמשה רבינו קוצף על פקודי החיל, בא אלעזר הכהן ומלמד את עם ישראל דיני הגעלת כלים. ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא הבאים למלחמה, זאת חנוכת התורה אשר ציווה השם את משה. שואל רשי, מה זאת אומרת אשר ציווה השם את משה? משה נמצא שם. למה משה רבינו לא מלמד אותם הלכות הגעלת כלים? מי שצריך ללמד אותם הגעלת כלים זה אלעזר הכהן, שמשה רבינו ילמד אותם, הוא עוד חי. למה הוא לא מלמד אותם? אומר רשי, לפי שבא רשי, אומר רשי, לפי שבא משה לכלל כעס, בא לכלל טעות. משה רבינו שכח את פרשת הגעלת כלים. הוא שכח, שכח את ההלכה, אלעזר שמע את ההלכה מפי משה רבינו, וזה מה שהוא אמר. זאת חוקת התורה אשר ציווה השם את משה. הרי הגמרא במסכת העירובין אומרת סדר משנה כיצד. משה רבינו קיבל את התורה, העביר אותה לאהרון, אחרי שהוא למד את אהרון, לימד את שתי בניו, אז הם אלה הבנים שלא שמעו את ההלכה הזאת. אז הוא אומר את אלעזר, הוא היה כהן, הוא גם אמור להזות שלישי ושביעי, אז לכן הוא מלמד את ההלכות הגלת כלים. הוא אומר רשי, זה לא רק פה, זה קרה במקום נוסף. איפה המקום הנוסף שזה קרה?
זה קרה בפרשת שמיני. ביום השמיני למילואים, ראש חודש ניסן, לאחר שעם ישראל חנך את המשכן, והמשכן נחנך על ידי אהרון ובניו, נכנסו נדב והביאו והביאו אש גזרה ומתו. באותו יום היו צריכים להקריב אהרון ובניו שלושה שעירים. שעיר אחד זה שעיר של העם, השעיר השני זה שעיר נחשון, והשעיר השלישי שעיר ראש חודש. את שני השעירים הראשונים הם הקריבו. הקריבו את שני השעירים הראשונים ואכלו אותם. השעיר השלישי, שעיר ראש חודש, לא הקריבו אותו, אלא שרפו אותו. למה שרפו? מחלוקת בגמרא, מסכת זבחים, קוף א', האם טומאה שנגע בו או בגלל ענינות. שני דעות בגמרא. אומרת התורה שם בפרשת שמיני, ואת שעיר החטאת, הכוונה לשעיר של ראש חודש, דרוש דרש משה, הוא רצה לדעת מה נעשה איתו. נודע לו והנה שורף. נודע לו שלא אכלו את שעיר ראש חודש, אלא שרפו אותו. ויקצוף על אלעזר ועל איתמר בני אהרון הנותרים. הוא כעס על אלעזר ואיתמר, מדוע לא אכלתם את החטאת במקום הקודש? כי קודש קודשים היא, ואותה נתן לכם לשאת את אבון העדה לכפר עליכם לפני השם. השעיר של ראש חודש מכפר על תומת מקדש וקודשיו. לא אכלתם, לא חיפרתם על בני ישראל, כי באכילת כהנים בעלים מתכפרים, ואתם לא אכלתם את החטאת. משה רבינו נוזף באלעזר ואיתמר, ואהרון עונה לו תשובה. מה אומר לו אהרון הכהן? אין היום הקריבו את חטאתם ועולתם לפני השם, ולכן, מה הוא אומר לו? אומר לו אהרון הכהן, אתה לימדת אותי הלכה, שלאכול בתור עונן מותר רק קודשי שעה ולא קודשי דורות. אז שעיר נחשון הוא חד פעמי, הוא רק באותו יום, והיה מקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. השעיר של עם ישראל הוא חד פעמי. שעיר של ראש חודש זה שעיר לדורות, זה כל יום, כל ראש חודש מקריבים אותו. על זה לא אוכלים עונן. אומר לו משה, אתה צודק. אתה צודק. עודה ולא בוש לומר, לא שמעתי, אלא אמר שמעתי ושכחתי. וזה מה שכתוב, וישמע משה ויתב בעיניו. במדרש, בויקרא רבה פרשה י' ג', שם כתוב שאהרון בא למשה רבינו, הוא לא אמר לו, לימדת אותנו. הוא אמר למשה, בוא נלמד הלכה. מה יותר חמור, מעשר או חטאת? אמר לו משה רבינו, ודאי שחטאת יותר חמור. אמר לו אהרון הכהן, כתוב בתורה, בשעה שם אדם אומר וידוי מעשרות, מה הוא אומר? לא אכלתי בעוני ממנו ולא נתתי ממנו לטמא. מה זה לא אכלתי בעוני ממנו? הוא מתוודא ואומר, לא אכלתי עונן. אמר לו אהרון, ומה מעשר הקל אסור לעונן? חטאת החמורה הלכת כמה וכמה שאסור לעונן. אמר לו משה, אתה צודק. אתה צודק. מיד העביר משה רבינו קרוז במחנה, זה לשון המדרש, והודיעו לכולם, אני טעיתי בהלכה, ובא אהרון ופירשתי את ההלכה הזאת. שעבירו את זה במחנה, הודה משה רבינו, הוא לא אמר לא שמעתי, שמעתי ושכחתי, ואהרון החזיר לי את ההלכה. המקום השני שמשה רבינו שכח הלכה, אומר רש"י בשם הספרי, זה עניין העונן בפרשת שעיר החטאת. המקום השלישי שמביא רש"י בשם הספרי, זה חטא מי מריבה. חטא מי מריבה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, לקחת את המטה ולדבר על הסלע. אותם ליצנים שבאו ו... הטרידו את משה רבינו ואמרו לו, תקה, מה אתה מחפש את האבן? תקה כל דבר. משה רבינו מיד אומר להם תשובה, והתשובה שמשה רבינו אומר להם, שימון האמורים מן הסלע הזה נוציא לכם מים. אומר כך משה רבינו, ושכח את מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לדבר אל הסלע, ובמקום זה היכה את הסלע. הרמב״ם בשמונה פרקים, מביא את זה הרמב״ן שם בפרשת חוקת, כותב הרמב״ם מפורש, שכל מה שנגזר על משה רבינו לא להיכנס לארץ ישראל, זה בגלל הכעס. בגלל שמשה רבינו כעס, אני מקריא שלוש שורות ברמב״ם. כותב, משה רבינו חטא שנטה לצד הרגזנות באומרו שימון ההמורים, ודקדק עליו השם יתברך, שיהיה אדם כמוהו כועס לפני עדת בני ישראל, במקום שאין ראוי בו הכעס, וכל כיוצא בזה בדין ההוא, חילל השם, מפני שמתנועותיו כולם לומדים, והם היו חושבים בעם ישראל שאם משה רבינו כועס,
כנראה שהמקור לזה מהקדוש ברוך הוא. אז כל התביעה שהייתה אליו, אומר הרמב״ם, היה חילול השם על זה שמשה רבינו היכה את הסלע ולא דיבר, ועל הכעס שאחז בו. אלה שלושת הדברים שמביא רש"י הקדוש בשם הספרי. במדרש, בפרשת שמיני, ויקרא רבה י' ג', מביא המדרש במקום חטא מי מריבה, מביא המדרש דבר אחר. מה הוא מביא? כנראה שהמדרש הוציא את מי מריבה החוצה, משום שבמי מריבה לא כתוב את המילה ויקצוף. לא מופיע שם ויקצוף. כתוב שמשה רבינו אמר שימון האמורים, אבל המילה ויקצוף לא מופיע שם. והמדרש מחפש את המילה ויקצוף. לכן מוצא המדרש או מקום אחד שמשה רבינו קצף ושכח הלכה. איפה זה מופיע? בפרשת בשלח. מה כתוב שם? משה רבינו אומר לעם ישראל, מחר יתחיל לרדת מן, וכל אחד יקבל עומר לגולגולת. אבל מזהיר אותה משה רבינו, שאף אחד לא משאיר מהמן, אוכלים אותו. אומר משה רבינו, מי שישאיר מהמן, מה תהיה התוצאה שלו? התוצאה שלו זה ירום תולעים ויבאש. אומרת התורה, ולא שמעו אל משה, ויותירו אנשים ממנו עד בוקר, וירום תולעים ויבאש, ויקצוף עליהם משה. משה רבינו כעס עליהם. אם הוא כעס, איזה הלכה הוא שכח? כתוב שהוא כעס, איפה כתוב שהוא שכח הלכה? אומר המדרש, ביום שישי בבוקר, באים עם ישראל למשה רבינו, פתאום מוצאים ליד כל אוהל, מוצאים מנות כפולות. באו למשה רבינו ושאלו אותו, משה, מה זה המנה הכפולה? מה, מבצע אחד פלוס אחד? מה פתאום קיבלנו מן כפול? מה יום מיומיים? אמרו לו עם ישראל. אמר להם משה רבינו, שכחתי לומר לכם, הוא אשר דיבר השם, שבתון שבת קודש להשם מחר, לכן היום ירדה מנה כפולה, כי מחר שבת קודש לא עתיד לרדת. אומר המדרש, יוצא שמשה רבינו שכח לומר לעם ישראל את דיני השבת. המדרש חיפש ככל הנראה שלוש מקומות שבהם נאמר ויקצוף. אז פעם אחת ויקצוף במן, פעם אחת ויקצוף בעונן, והפעם השישית ויקצוף משה על פקודי החיל. אלה הדברים שאומר המדרש. בא הספר פרדס יוסף ושואל שאלה, יש מקום נוסף שמשה רבינו כעס, אבל גם שם לא כתוב ויקצוף. איפה משה רבינו כעס? זה כתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל. אומר התרגום, בשעה שהגיע זמרי בן סלו, הגיע עם כוסבי בצור, ושאל את משה רבינו, תגיד, זו מותרת או אסורה? ואם תגיד אסורה, בת יתרו המדיינית, מי יתיר לך? אומר התרגום, וכדי שמע משה רתח וישתלי, הוא כעס ושכח. מה הוא שכח? הוא שכח את ההלכה של הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. ואז בא פנחס ואמר לו, משה, לימדתנו ברידתך מן ההר, הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. אם ככה שואל הספר פרדס יוסף, למה זה לא מוזכר בין המקומות שכעס משה רבינו? ככל הנראה זה לא מוזכר, משום שזה לא כתוב בתורה. זה כתוב רק בתרגום ולא בתורה. בא ספר חסידים, עוד קוף למד זין, ומביא כעס נוסף של משה רבינו, פרשת השבוע. אני אקריא את הנוסח של ספר חסידים. בכל דרכיך דאהו. כל אדם ירא שמיים, כשהוא כועס על עוברי עבירה, ישקול כעסו, כדי שתהא דעתו מיושבת עליו, בינו לבין עצמו, וילמוד ממשה רבינו שכעס על בני ראובן. מה אומר להם משה רבינו? והנה קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים, לספוט עוד על חרון אף השם אל ישראל. אומר התנחומה בפרשת ואתחנן, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, והנה קמתם תחת אבותיכם, אברהם יצחק ויעקב אבותם של אלו היו תרבות אנשים וחטאים. אמר לו משה רבינו, ריבונו של עולם, גם אתה אמרת ככה. אמרת, כתוב בפסוק, מחטות החטאים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אמרתי מחטות החטאים בנפשותם, ולא אמרתי באבותם. אומר הפענח רזה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה,
מפני שאלו חטאו אתה מזכיר שוכני עפר לרעה, לך לקבריהם ובקש מהם מחילה. לך למערת המכפלה ותבקש מאברהם יצחק מחילה על מה שאמרת תרבות אנשים חטאים. עד כאן דברי הספר חסידים. הוא אומר הספר חסידים, ומה נענש משה רבינו? כאן אמרנו הוא כעס, הוא שכח הלכה. כאן הוא כעס, שכח הלכה. מה הוא קיבל כאן את העונש? אומר ספר חסידים, לפיכך, הזה שמשה רבינו כעס ואמר, קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים, לפיכך נעשה בן בנו עבד לפסל מיכה. הלך לעבוד עבודה זרה. מי זה הנכד שלו? יונתן בן גרשום בן משה, הלך והציע את עצמו לשרת בפסל מיכה. אף על פי שכולנו יודעים שהנכד שלו הלך לעבוד בפסל מיכה, יש כמה סיבות. סיבה נוספת מביאים חז"ל, מביא את זה בעל הטורים, בשעה שמשה רבינו התחתן עם ציפורה, כתוב ויואל משה לשבת את האיש, הוא נשבע ליתרו שהבן הראשון שלהם, הוא נותן אותו, הוא מרשה לו ללכת לעבוד עבודה זרה, כך כתוב ויואל משה, ויואל לשון שבועה, ולכן הנכד שלו הלך לעבוד עבודה זרה. המקור הנוסף מופיע בגמרא במסכת בבא בתרא בדף ק"י. אומרים חז"ל, כשבן אדם מדבר, שידבר בלשון ברורה, כי משה רבינו טעה בלשונו והביא את הנכד שלו לעבודה זרה. איפה הוא טעה בלשונו? משה רבינו אמר את המשפט הזה, יעבוד אדם עבודה זרה ואל יצטרך לבריות. משה רבינו התכוון לומר שאדם יכול ללכת לעבוד עבודה שהיא זרה לו. אדם שעבד כל החיים שלו בביטוח, היה סוכן ביטוח, נו עכשיו אין עבודה, הוא בא ללשכת העבודה, אומרים לו עכשיו אתה יכול לחלק דואר, מחפשים דברים. אומר לו, אני יושב רק במזגן, אני לא מסתובב ברחובות. אומרים לו, אמר משה רבינו, לעולם יעבוד אדם בעבודה שהיא זרה לו, אתה לא מתאים לזה, אבל העיקר שיהיה לך פרנסה. הנכד שלו לא מצא עבודה, הוא ראה דרוש נער לפסל מיכה, הלך והציע את עצמו. למה? הסבא שלי אמר, ילך לעבוד עבודה זרה, בא להסתרך לבריאות. אומרת הגמרא, אדם כשהוא מדבר, צריך לדבר ברור. אם ככה, יש לנו מקור נוסף, שמשה רבינו כעס על בני גד ובני ראובן, ואמר להם, וניקמתם תחת אבותיכם, תרבות אנשים חטאים. רבותיי, בואו נתקדם. ישנה גמרא במסכת סנהדרין, בדף ס"ו. אומרת הגמרא, עד כמה הכעס הוא דבר נורא. חשבתי, אני רק רוצה אולי להוסיף על מה שאמרתי מקודם. כתוב בספר חסידים, כי משה רבינו כעס, לכן הנכד שלו הלך לעבוד עבודה זרה. חשבתי אתמול, הרי בכל עונש צריך להיות מידה כנגד מידה. איזה מידה כנגד מידה יש בגלל שהוא כעס, הולך לעבוד עבודה זרה? חשבתי, אני אומר, לא מצאתי את זה כתוב, צריך לקחת את זה בערבון מוגבל. כתוב בגמרא שכל העובד עבודה זרה, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. כך כתוב בגמרא, בסרט שבת, דף קופי עמוד ב'. בזוהר זה כתוב במפורש, אז היות ומשה רבינו כעס כאילו עובד עבודה זרה, אז הוא נהנה שנכד שלו הלך לעבוד עבודה זרה. אומר האדמו"ר הפני מנחם מגור, למה כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה? פשוט מאוד, כמו שעבודה זרה לא עוזרת, גם כעס לא עוזר. שני דברים האלה לא עוזרים. אומר, אתה מתעצבן, אומר, זה לא עוזר, גם עבודה זרה לא עוזרת. אז לכן כל הכועס כאילו עובד עבודה, אתה חושב שאתה תעצבן, זה יעזור לך? אומר, לא, עבודה זרה לא עוזר וגם זה לא עוזר, שניהם לא עוזרים. טוב, כן, אז זה כמו עבודה זרה, זה פשוט אותו דבר. אומרת הגמרא, מסכת פסחים, דף ס"ה עמוד ב', אמר רב, סליחה, כל אדם שכועס, אם חכם הוא, חוכמתו מסתלקת ממנו, אם נביא הוא, נבואתו מסתלקת ממנו. אם חכם הוא, חוכמתו מסתלקת ממנו ממשה. משה רבינו כתוב, ויקצוף משה על פקודי החיל, מיד אחרי זה מה כתוב? ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא. למה אלעזר מלמד? כי משה רבינו כעס ושכח את ההלכה. אם נביא הוא, הנבואה מסתלקת ממנו. מנהלן אומרת הגמרא, מאלישע. מה היה אצל אלישע? מגיעים אליו שני מלכים. מגיע אליו יהורם בן אחיו הרשע, שהנביא מעיד עליו שעשה את כל חטאות ירובעם בנבט, ומגיע אליו יהושפט שהיה מלך צדיק, היה מלך יהודה. שניהם עשו קואליציה ללחום במלך מואב. הם הולכים ופתאום
היה נחל במדבר שמשם שתו, ופתאום התייבש הנחל. הם לא ידעו מה לעשות, להיכנס עמוק לתוך המדבר, לא יהיה מה לשתות, הם נכנסים לסיכון. שואלים, יש פה נביא בסביבה? כן, יש נביא בסביבה. נמצא כאן אלישע, ואלישע הוא שירת את אליהו הנביא. טוב, ניגשים יהורם בן אחיו ויהושפט מלך יהודה אל אלישע. איך שרואה אלישע את הנביא יהורם, אומר לו, אדוני, בשביל מה באת? בשביל מה הגעת לפה? אתה עובד עבודה זרה, אתה פעם לא דורך פה, אתה מאמין בנביאי שקר, מה הגעת לפה? אומר לו אלישע, אלמלא שהגיע איתך יהושפט, לא הייתי מסתכל לך על הפנים בכלל. באותו רגע שהוא כעס, אומרת הגמרא, שאל אותו, אבל תגיד, יש מים או אין מים? הוא הגיע, הוא לא בסדר, אבל אנחנו עכשיו באמצע מלחמה, שואלים, יש מים? הוא לא הצליח שתשרה עליו הנבואה, לראות אם יגיע המים או לא יגיע המים. מה הוא אמר? אומר הפסוק, מיד הוא ביקש שיבוא מישהו לנגן לו. אומר הנביא, ואתה כנגן המנגן, ותהי עליו רוח השם. רואים מכאן שבאותו רגע שהוא כעס, הנבואה הסתלקה ממנו. מסכם את הגמרא, את הקטע האחרון שאנחנו עליו רוצים קצת לעמוד, אמר רב מני בר פטיש, כל שכועס, אפילו פוסקים עליו גדולה, הוא אמור להיות המשיח, אמור להיות מלך ישראל. אם תהיה בו מידה של כעס, הוא יזרק מהכהונה. מי זה? מי הדוגמה? אומרים חז"ל, כל הכועס, אפילו פוסקים עליו גדולה מן השמיים, מורידים אותו, מנהלן מאליהו. אליהו האח של דוד, בשעה ששמואל מגיע למשוך את דוד המלך, הוא נכנס הביתה, רואה דבר ראשון את אבינדב. הוא חושב שאבינדב, אומר לקדוש ברוך הוא, לא בזה בחר השם. הוא רואה את הילד הבא, קוראים לו שמה. הוא רואה, אומר, הוא לא בזה בחר השם. פתאום הוא רואה את אליהו, אומר, זה נראה מלך. איזה צורה, הוא נראה מלך. איזה גובה, הנה זה משיח השם. אומר הקדוש ברוך הוא לשמואל הנביא, אל תביט אל מראהו ואל גבה קומתו. למה? כי מאסתיהו. אומר לה, אבל אני רואה שהוא מיוחד. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. אומרת הגמרא, על כל ילד מה כתוב? לא בזה בחר השם. הוא מגיע לאליהו, מה כתוב? כי מאסתיהו. אם כתוב כי מאסתיהו, פירוש הדבר שהוא היה ראוי, אז למה הוא נדחה? אומרים חז"ל, כי הוא כעס. איפה מופיע הכעס? פרק אחד אחרי זה, שם בספר שמואל, כתוב שישי שלח את דוד המלך למלחמה. הגיע גוליית הפלישתי והתחיל לחרף ולגדף, ושאול הזיק אנשים למלחמה, והלך ישי ושלח למלחמה שלושה ילדים שלו. שלח את אליהו, את אבינדב ואת שמה, שלח למלחמה. התחילה המלחמה, אומר ישי לבן שלו דוד, ככה כעשרה כיכרות של לחם, וצא למערכה לקחת להם לחם. איך שרואה אותו אליהו, אומר לו, מה באת? בשביל מה באת לפה? אני יודע, השארת את הצון לבד, על מי נטשת את הצון? נטשת את הצון, באת לראות איך נעשה את המלחמה. היות והוא כעס על דוד המלך ודיבר אליו בכעס, נדחה מן המלוכה. אמר הקדוש ברוך הוא, לא רוצה להיות מלך. שואל רב אל אלופיאן, אני לא מבין. כשהוא בא למשוך את דוד המלך, ואז הוא ראה את אליהו, זה עוד היה לפני שאליהו כעס. אליהו מופיע הכעס שלו רק פרק אחד אחרי זה. אז מה אתה אומר? כי מאסתיהו הוא כועס. הכעס מופיע רק אחרי שהוא משך את דוד המלך. אומר רבי אליהו לופיאן, והרי אין דנים את האדם, אלא באשר הוא שם. אם דנים באשר הוא שם, אז כרגע הוא בסדר, אז מה אתה כועס עליו? אומר רבי אליהו לופיאן, אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא אמר כי מאסתיהו, זה סימן שהגנים של הכעס כבר היו בו. איפה זה יצא החוצה? זה יצא החוצה בפרק הבא. אבל הגנים של הכעס כבר היו פה. מאיפה אנחנו יודעים שמי שכועס לא יכול להיות מלך? זה כבר כתוב בפרשת ויחי. בשעה שמברך יעקב אבינו את ראובן, מה הוא אומר לו? יתר שאת ויתר אז. אתה היית צריך לשאת ברכת כהנים, אתה היית אמור להיות כהן. ויתר אז אתה היית אמור להיות מלך, שנאמר, ויתן עוז למלכו. לא תהיה לא כהן ולא מלך. למה? פחז כמים אל תותר. הפחז, המהירות שלך והבהלה שלך
להראות את כעסך כמים הממהרים במרוצתם, אל תותר, אל תרבה ליטול כל היתרות האלה שהיו ראויות לך. למה? כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצויה לה. המידה הזאת של הכעס דחקה את ראובן, גם מן הכהונה וגם מן המלכות. עד כאן הדברים של רבותינו. אנחנו רוצים להקריא שאלה נהדרת של הספר זאב יטרף. מה רבנו? כן. נכון. נכון. נכון מאוד. נו, אז מה אתה שואל? לא משך, הוא הביא את הבקבוק. טוב, אנחנו רוצים לשאול שאלה. רבותיי, ישנה איגרת שנקראת איגרת הרמב"ן. אני בטוח שאין יהודי שלא קרא איגרת הרמב"ן יותר מפעם אחת. הרמב"ן בצוואה לבן שלו מצווה אותו לקרוא את האיגרת הזאת ולהקריא את האיגרת הזאת וללמד אותם לפחות פעם אחת בשבוע, וללמד אותה גם לאחרים, וללמד אותה את הילדים שלו. ואמר לו, ביום שתקרא את האיגרת הזאת יענו לך מן השמיים לכל מה שתבקש. נו, כך אומר הרמב"ן. אז בוא נקרא שלוש שורות ברמב"ן. שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת לכל אדם בכל עת, ובזה תנצל מן הכעס. רבותיי, לכל אדם כולל אשתך, ובכל עת כולל בכניסת שבת. למה אני מזכיר כולל בכניסת שבת? כי הגמרא אומרת במסכת גיטין שכניסת שבת זה זמן שהמתח נמצא באוויר. כניסת שבת, פלטה, גנרטור, סירים, סמו, נשרף, קפץ, הבוילר, מתחיל חגיגות, אתם יודעים, בעיקר בחורף, שהשבת נכנסת ברבע לארבע, ארבע, רק חזרת מעבודה, כל הבית כבר במרקחה, וכמובן תמיד הילדים ממהרים, ותמיד נשפך להם על הרצפת דברים, ברבע שעה אחרי שעשו ספונג'ה. בקיצור, חגיגה. אומר לנו הרמב"ן לדבר לכל אדם, כולל חמותך, שתהיה בריאה, ובכל עת כולל ערב שבת. אומר החידה בספר עבודת הקודש מורה באצבע, בהעלות המנחה בערב שבת הוא זמן מסוכן למחלוקת בין איש לאשתו. כך כותב רבי דוד אזולאי, מקור הדברים גמרא במסכת גיטין. לא ניכנס כרגע להסביר את הדברים, נשאיר את זה לפעם אחרת. מה? מה גזירה? לא גזירה, זה ברכה, זה מציאות. מה? זה דבר מציאותי. אומר לנו הרמב"ן, תדבר עם כל אדם בכל עת בנחת, ובזה תנצל מן הכעס, שהיא מידה רעה להכתיב בני אדם. אני מדלק קטע. אומר הרמב"ן, וכאשר תנצל מן הכעס, מה ההמשך? תעלה על לבך מידת הענווה. אני רואה כולם מכירים את השיר. בקיצור, אז זהו, תעלה על לבך מידת הענווה. זאת אומרת שמי שהגיע למידת הענווה ניתק את עצמו מן הכעס. אומר לך הרמב"ן, תשתדל לדבר בנחת עם כל אדם בכל עת, ובזה תנצל מן הכעס. ואם תנצל מן הכעס, תבוא עליך מבחינת הענווה. זאת אומרת שאם אומרים על מישהו שהוא ענב, אז מה אומרים? שהוא לא כועס. בא ספר זאב יטרף ושואל שאלה. האדם היחיד בתורה שכתוב עליו במפורש, והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. אז איך חז"ל אומרים לנו שבשלוש מקומות משה רבינו כעס ונתעלמה ממנו הלכה? אם אומר לנו הרמב"ן שבזה שתסתלק מן הכעס תבוא עליך מידת הענבה, פירוש הדבר שאם קיבלת כבר את המידה של הענבה אתה לא כועס. אם אתה לא כועס, איך יכול להיות שמשה רבינו כעס? המדרש מביא שלושה כולל ספרי, המדרש מביא עוד אחד, ספר סידי מביא עוד אחד. איך זה מסתדר עם המידה הזאת שמשה רבינו ענב הגיע למידה של כעס? ועוד יש לו להקשות. שואל הספר זאב יטרף,
ישנה גמרא פסחים קוף י' ג' עמוד ב', שלושה חייהם אינם חיים, שלושה אנשים החיים שלהם לא חיים. הרחמנים, ישנה בני אדם כל הזמן מרחמים, אוי נבח זה, אוי מסכן זה, זה. כל הזמן הם עסוקים במסכנים. דבר נוסף, אומר חזל, הרתחנים, ישנה בני אדם כל הזמן עצבנים, כל הזמן. הם אף פעם לא עצבנים, רק שהם מעצבנים אותם, אבל כל הם מעצבנים אותם. הרתחנים, וענייני הדעת, ענייני הדעת זה מה שנקרא איסטניסים, איסטניסים. כל רגע מישהו נגע בהם, ישר הולכים לרחוץ, כל הזמן. זה, קוראים את זה היום, קוראים לזה כפייתיות. הפעם קראו לזה ענייני הדעת. אומרת הגמרא, שלושה חייהם אינם חיים, הרחמנים, הרתחנים וענייני הדעת. אומר רבי יוסף, וכולו התנהו בי. אני זכיתי בכל שלושת הפעם, גם רתחן, גם רחמן וגם ענייני הדעת. נו, נבח, רבי יוסף, יש לו את הכל. שואל הספר זאב יתרף, אומר את הגמרא סוטה, ממתת עמוד ב' סיום המסכת, מי שמת רבי, בטלה ענבה ועירת חטא. ברגע שרבי נפטר, אין יותר ענבה ועירת חטא. אומר רבי יוסף, למה אתה אומר שאין ענבה? אני פה. אני ענב. נו, זה לא שאלה. ומישהו שאל את החזון איש, איך בן אדם שהוא ענב יכול להגיד על עצמו שהוא ענב? ככה מישהו שאל את החזון איש, אמר לו החזון איש, מי ששואל את השאלה לא יודע מה זה ענבה. מי שיודע מה זה ענבה יכול להגיד אני ענב. טוב, עד כאן תשובת החזון איש, אבל שואל הספר זאב יתרף, אם הוא ענב, איך יכול להיות שהוא רתחן? אם הוא ענב עם רתחן לא עובד ביחד, איך זה מסתדר? ענב ורתחן זה לא מסתדר. אומר הספר זאב יתרף, אני רוצה לחלק ולהסביר לך מה הכוונה. אני רוצה להסביר לך יסוד, אומרת הגמרא במסכת תענית בדף ד'. אומר רובה, היצור במירבונון דה רותח, אתה רואה תלמיד חכם שרותח? לא יודע למה הוא רותח? אורייתא דקמרא תחבי. התורה שבתוכו היא זאת שמרתיחה אותו, שנאמר הלא כל דבריי, כי יש נאום השם. אומר רש"י, אורייתא דקמרא תחבי, שיש לו רוחב לב מתוך תורתו, ומשים לליבו יותר משאר בני אדם. וכמשמלן דחייבים לדונו לכף זכות. האדם יושב בשיעור, תלמיד חכם מופלג, ואחד שואל שאלה, והשאלה הזאת היא כזאת שטותית, שיש שלושה פסוקים נגד זה, ושתים עשרה גמרות נגד זה. ומישהו שואל שאלה, אז הוא אומר, תפסיק לבלבל את המוח. הוא אומר, אל תכעס עליו. למה? כי הסברה הזאת מוציאה אותו מהשלווה. כי באותו רגע שהוא שואל שאלה, הוא כבר מעביר בראש שלו את כל השס, את כל התורה, את כל התנ"ך, עם תוספות, עם הראש, עם הטור, עם השולחן ערוך. הוא אומר, תגיד, איזה שאלות אתה שואל? וברגע אחד הוא כל כך יודע שאתה מכעיס אותו ברגע שאתה אומר סברה עקומה. אמרתי על זה משל. ישנם בני אדם שהם מוזיקאים. מוזיקאים, אתם יודעים מה זה מוזיקאים? אדם שמבינים במוזיקה. אם הם שומעים תזמורת ומישהו בכינור זייף, משהו, זיוף. הוא לא מצוגל, הוא עושה ככה עם האוזניים. שאפשר לחשוב מה קרה, כאילו נפל שם פצצת אטום. לא נורא, אנחנו נכנסים לחתונה, שומעים זיוף, לא שומעים זיוף, אנחנו לא שומעים שום דבר. לא שומעים, רמג'ור, טרמג'ור, מה שאתה רוצה שידפוק, אנחנו נכנסים, עושים ככה, אומרים מזל טוב, מזל טוב, אתה מוכן גם להודות ברצח ארלוזורוב, רק שתצא בשלום מהעניין הזה. אתה שומע מה הוא אומר, מה... מי שהיה פעם בחתונה, הוא רואה זמר רע ושתיים דופקים עם טופים מהצדדים. הוא אומר, אין קשר במה שהם דופקים למה שהוא שר. הוא אומר, שום דבר. הוא אומר את מה שהוא אומר, והם מסבירים למה הוא אומר. הוא אומר, לא שיש קשר, הם מסבירים למה הוא אומר, אבל לא, אין קשר, אין קורדינציה בכלל בין הדברים. אתה שומע מוזיקאי שלא מסוגל לשמוע מוזיקה? אוי, אוי, איזה רעש היה. אתה רואה תלמיד חכם דרותח, או ראית קמרה תחבי? ברגע ששאלת, הוא כבר העביר את כל התורה בראש שלו. העביר את כל התורה בראש, הוא אומר, מה הוא מדבר, איזה שטויות, לא מסוגל לשמוע. אומר הספר זאב יתרף, כשחזל אומרים לנו, כשחזל אומרים שהעניין
של הענבה של משה רבינו, והאיש משה ענב, פירוש הדבר שמשה רבינו היה ענב במילי דלי. אומר שם התרגום יונוס בן עוזיאל, לא היה אכפת למשה רבינו שמדברים עליו. למה לא אכפת לו? כי הוא ענב. מכל האדם אשר על פני האדמה, כמו שאתה דורך על האדמה, אתה יכול לדרוך על משה רבינו. לא אכפת לו. במילי דשמיה, כשאתה מדבר על ענייני תורה, משה רבינו כועס, אבל מה כועס? אורייתא כמרתח בי. אורייתא התורה היא זו שקוצפת. אין שום קשר בין עניין הענבה לעניין הכעס של משה רבינו. אומר רב ישראל סלנטר, אצל משה רבינו גם לא כתוב שמשה רבינו בא לכלל, בא לכעס. בא לכלל כעס, בא לכלל טעות. מה ההבדל בין כלל כעס לבין כעס? כעס זה פנימי. מה זה כלל כעס? זה חיצוני. לזה קורא רב ישראל סלנטר כעס הפנים ולא כעס הלב. הכעס הוא כעס חיצוני ולא כעס הלב. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר הספר זאב יטרף, בני אדם שלומדים, ככל שהם לומדים יותר, הם פחות יש להם סבלנות לשאלות שטותיות. למה? אומר שלמה המלך בקהלת, כי ברוב חוכמה, מה ההמשך? רוב כעס. מרוב שהוא יודע והוא חכם, הוא כועס על כל מיני שטויות שאנשים שואלים, כי החוכמה שבו מעוררת את זה. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הספר זאב יטרף, חס וחלילה, משה רבינו לא כועס. משה רבינו ענוותן ורבי יוסף ענוותן. הוא רתחן? בטח שהוא רתחן. לגדלותו ברוב חוכמה, ככל שהוא חכם יותר, מביא אותו יותר לכעס. הכעס הוא אורייתא כמרתח בי, זה מה שרותח. אלה הדברים שאומר הספר זאב יטרף. אם ככה בסייעתא דשמיא, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת. ישנם עוד להאריך, אבל אני רוצה לפחות להתמגד שניקח משהו הביתה מהעניין הזה. ידוע לכולם, המשנה באבות, אומרת המשנה באבות בפרק ה', ארבע מידות בדעות, נוח לכעוס ונוח לרצות. הראשון זה אדם שנוח לכעוס, כל דבר מרגיז אותו, אבל יש לו פלוס, הוא נוח לרצות. אתה בא מבקש ממנו סליחה, סלחתי ושוכח מזה. אומרת המשנה, יצא שכרו בהפסדו. ההפסד שלו שהוא נוח לכעוס. קשה לכעוס, אומרת המשנה, וקשה לרצות. קשה להרגיז אותו, אבל אם מרגיזים אותו, וואי וואי וואי. מה איתו? יצא הפסדו בשכרו. קשה לכעוס ונוח לרצות, מה התואר שלו? חסיד. אומר התוספות יום טוב שם במשנה, לא כתוב כאן, לא כועס ונוח לרצות. מה כתוב במשנה? קשה לכעוס ונוח לרצות. פירוש הדבר, שלא יכעוס כלל, לא קיים. אומר תוספות יום טוב, אין דבר כזה לא לכעוס. מי לנו גדול בענבה כמשה רבינו? שעליו נאמר, ויקצוף משה. משה רבינו הענב ביותר קוצף? עדיי. אלא מה כתוב כאן? קשה לכעוס. קשה להרגיז אותו. אבל פעמים שכועסים. אומר רבנו יונה, שם במשנה באבות, לפעמים חייבים לכעוס. מה חייבים לכעוס? אתה רואה מעשה שלא הגון אצל בני הבית שלך, אתה רכיד, אני לא כועס. לא, צריך להוכיח אותם. צריך להוכיח אותם. אומר רבנו יונה, אם לא היה כועס פנחס על המעשה של זמרי בן סלור, אולי יורג אותו. צריך לכעוס על מחללי השם, על אנשים שעוברים עבירות, אבל צריך לכעוס במידה, צריך לדעת, לכעוס בכעס הפנים ולא בכעס הלב. רבותיי, המסילת ישרים מדבר על זה בהרחבה, אני לא נכנס עכשיו להסביר את הדברים, אנחנו רק רוצים לעמוד על נקודה אחת. בספר חסידים, בשתי מקומות,
פעם אחת בפרק באות מ"ג פ"ג ופעם אחת באות ת"ף ר"ש נ"ה. נותן ספר חסידים עצה, ואנחנו רוצים לתת את העצה הזאת לכל בן אדם שכועס. כותב ספר חסידים, במקום אחד הוא מביא סיפור, אבל אנחנו נביא את הדברים שלו בלי הסיפור. אומר ספר חסידים, מעשה בחסיד אחד שהיה לו בן יחיד, ואמר לו, אני עומד להסתלק מן העולם, כיבדת אותי בחיי בצורה נפלאה, יש לי בקשה אליך שתכבד אותי גם לאחר מותי. שאל אותו הבן שלו, במה? אני מצווך, הוא אומר לו, אבא שלו צבא, שאתה כועס, עצור רוחך וכבוש כעסך ותלין כעסך לילה אחד. מה שאומרים בשפה שלנו, תישן על זה לילה. חזרת מהעבודה בשבע, עשו לך עוולה בבית או בעבודה, אתה רוצה לפתוח את הרצובות לשונך, כמו אריה? אתה רוצה לפתוח, אין שום בעיה. אתה יודע מה תעשה? תפתח. אבל אתה יודע מתי? מחר. לך לישון. לך לישון. כך אומר לנו ספר חסידים, הוא מביא סיפור, דבר נורא. בשו"ת חבס יויר, הוא מביא פסוק, אביל ביום יוודע כעסו, טיפש, על המקום הוא כועס, החכם ממתין לילה. מוחרת. עד כאן דברי הרחבת יאיר. היה לי שיעור פעם בתל אביב, לימדתי שם מידות, אורחות צדיקים, ויום אחד דיברנו על הכעס. דיברנו על הכעס והקראתי את הספר חסידים עם הסיפור. גמרתי את השיעור 22:00, אני חוזר הביתה 22:30, חזרתי הביתה, לא זוכר מה עשיתי. התיישבתי ללמוד אחרי ארוחת ערב, ברבע לאחד, 20:40, טלפון. טלפון, מרים את הטלפון, סליחה, הערתי אותך? אמרתי, לא, ברוך השם, אני יודע, כן, מי זה? אז אומר, אני מהשיעור הזה שהיה, טוב, אני אומר לו, מה קרה? אומר, אל תשאל, מה קרה? אומר, חזרתי הביתה, הכעיסו אותי, תאמין לי, הוא אומר, אני לא רוצה להגיד בפה מה שרציתי לעשות. נו, אומר לו, נו, ומה? אבל אתה אמרת, צריך לישון על זה לילה. אז הלכתי לישון, אבל מרוב עצבים אני לא נרדם. אומר, נו, אז מה עושים? אומר, אין שום בעיה, אני מוכן לישון על זה לילה, אין בעיה. אבל לא נרדם. מה עושים? אמרתי לו, יפתח מדרש רבא, נתת לו כתובת. יש לי מדרש רבא מאוד מעניין. אמרת לו, אתה תקרא את זה, זה מדבר מה נעשה עם האדם אחרי מותו. אמין לי, אומר, אתה לא תכעס גם אחרתיים לו. אז תיקח את זה, תקרא את זה, עכשיו אתה לא תירדם מהמדרש הזה. אבל לא בגלל הכעס. נתת לו עצה, אמרתם, יהיה לך בעיות אחרי המדרש הזה, תחזור אליי. נו, ברוך השם. אומר לנו כאן ספר חסידים עצה, רבותיי, אם אדם כועס, אמר, לא אמרתי לו לכעוס, תכעס למחרת, עצה נפלאה שלו. למה הבאתי את כל העניין הזה? בגלל שחז"ל אומרים לנו, באבות דרבי נתן, אומרים חז"ל, ומה משה רבינו, אדון כל הנביאים, כשהוא כעס, מה קרה לו? נעלמה ממנו הלכה. אומר האבות דרבי נתן, אנחנו, האנשים הקטנים, על אחת כמה וכמה. אם משה רבינו, אדון כל הנביאים, זה מה שקרה לו, אז מה אנחנו, האנשים הפשוטים, עד כמה אנחנו צריכים להיזהר שחס וחלילה לא לכעוס? לאחר הסיום של הדברים, אנחנו רוצים בעזרת השם, אני אקריא את הלשון של תנא ואליהו רבה, אבות דרבי נתן פרק א', הביאו מתונים בדין כיצד, מלמד שיהיה אדם ממתין בדבריו, ועל יהיה מקפיד על דבריו, שכל המקפיד על דבריו משכח את דבריו, שכן מצינו במשה רבינו, ששכח את דבריו, שנאמר ויאמר אלעזר הכהן, ועלו דברים קל וחומר, ומה משה רבינו חכם שבחכמים גדול שבגדולים, אב לנביאים בשעה שהקפיד על דבריו, שכח אנו על אחת כמה וכמה. מלמד שיהיה אדם ממתין בדבריו ולא יהיה מקפיד בדבריו. אומר רבי ישראל סלנטר,
זה נאמר על משה רבינו שנאמר עליו, בא לכלל כעס, לא לכעס בעצמו, לכלל כעס. רבותיי, הפרשה הזאת, אנחנו קוראים אותה בשלושת השבועות, הפרשה השנייה בתוך קלטה דפורנותה. רבותיי, אתם יודעים כמה אנשים מתו בביתר? כמה? מיליונים, כמה מיליונים? 4 מיליון, 14 מיליון, כמה? מה המספר הנוסף? כל מספר שתזרקו, תמצאו אותו בהלכה. תמצאו אותו. דעות רבות בחזל כמה נהרגו. בין מאות אלפים למיליונים. אנחנו יודעים רק שחזל מגלים לנו בגמרא במסכת גיטין, שאת כל האזור שמסביב לביתר לא היו צריכים לזבל במשך כמה שנים? שבע שנים. האדמה הייתה ספוגה בדם. הקרמים של התושבים מסביב לביתר יכלו לקחת ממה שנמצא שם בתוך האדמה וליהנות מזה. רבותיי, איך התחילה המלחמה בביתר? איך הגיע הקיסר לביתר? תרנגול ותרנגולת זה לא ביתר. על איזה? הקוטי של הכעס באוזן. ממש כתוב בגמרא, מה שאתה מביא זה הכל מדרש. גמרא, אשקה דריספק, חרבה ביתר. מה זה אשקה דריספק? ציר של עגלה. אומרת הגמרא, הבת של הקיסר הביאה לסבב קניות בביתר. ביתר היה עיר והם בישראל, מיליונים גרו שם. עיר והם בישראל. הגיעו מיליונים לגור שמה, ובת הקיסר עברה דרך העיר המרכזית ביתר, באה לקנות משהו. באה בקרקרה. במעלה העלייה לביתר נשבר ציר של העגלה. ציר שמחזיק את שני הגלגלים. נו, שם לא היה מוסך מורשה. מי מתקן פנצ'רים של קרקרה? אותם מלווים של בת הקיסר. יש בקרקרה, יש לא רק נהג, יש צוות מלווים. אומרת הגמרא, בביתר העיר היה מנהג. מה היה מנהג? כשנולד בן זכר, היו נוטים ארז. ארז הזה היו הולכים למשתלה בביתר, וקונים שם ארז. ארז קטן, הולך 20 שקל, קונים אותו, שמים אותו בגינה. לארז הזה קראו מוישה. למה מוישה? כי ברגע שמוישה נולד, קראו לארז מוישה. אחרי זה נולד הבן השני, קראו לו חזקל. אז קראו לארז הזה חזקל, שמו על הפתק, זה הארז של חזקל. אחרי זה נולדה שרלה, אז לא קנו ארז, מה קנו? שיטה, ובלשון הגמרא, תורניתה. שיטה זה ארז נקבה, וכם קראו? קראו לזה שיטה שרלה. זה השיטה. וככה כל ילד שנולד, תקעו לו או את ארז זכר, או תורניתה נקבה. אומר הבן יהוידע, ארז לזכר ותורניתה לנקבה. למה הוא אומר? כי ארז מתחיל באלף ותורניתה מתחיל בתף, כדי שלזוג הצעיר יהיה מאלף ועד תף. במפורט יוסף. מה עושים עם זה? אומרת הגמרא, מה? שיטה. ארז מסוג נקבה. נקרא שיטה. הדס שיטה בראש, עצי שיטים עומדים. אומרת הגמרא, כשמגיעה החתונה של מוישה שמתחתן עם ורדה, הולכים לגינה, מורידים את העץ ארז של מוישה, הולכים מורידים את התורניתה, את השיטה של ורדה, ומביאים את זה לאולם שמחות, ארמונות ביתם. מה עושים עם זה? חותכים את הארזים האלה לשתיים, למעלה עושים כלונצאות, ומה מעמידים מזה? חופה במתורת יוסף. איזה יופי. מהארץ של הזכר הביאו שני קרשים, מהתורניתה של הנקבה שני קרשים, בן פורת יוסף. נו, הגיעה הקרקרה של בת הקיסר, נכנסה לירושלים, נכנסה לביתר, פתאום נשבר השקה דרספק, נשבר הציר שלה, נשבר הציר, טרח, הקרקרה נעצרה ושני הגלגלים הולכים ככה, נו מה עושים? צריכים עכשיו עץ ארז כדי לתקוע אותו בתור הגלגלים, הציר! באים האנשים של הגברת הקיסרית, לופסים גרזה, נכנסים לגינה, טרח, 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 הורידו ארז. הורידו ארז, חתכו אותו יפה, איתים לציריות, יופי זה מוכן.
המשפחה הזאת שהארז הזה שלה, פתאום ראתה שארז מוישה איננו. איפה ארז מוישה? הקיסר לקח שם הפנצ'ר, לקחו את זה. ירדה המשפחה למטה. איך אומרים? עלה להם הפיוז. עלה להם הפיוז. זה לא כתוב בגמרא, אבל זה כולם יודעים. עלה להם מה שעלה להם. בקיצור, ירדו למטה, נתנו מכות רצח לבת הקיסרית ביחד עם המשרתים שלה. מתו או לא מתו, מחלוקת. ואז שלחו מיד מברק לקיסר, מה כתבו לו? מרדו בך היהודים, היהודים מרדו בך. הראיה שחיסלו את כל נושא הכרכרה של בת הקיסר. אבל אם היו האנשים האלה מהמשפחה הנחמדה מאוד שלקחו להם את העץ ארז, מה הם אמרו? מה, מוישה לא ילך לחופה? יישאר בבית לנצח? מה קרה? אי אפשר לקנות ארזים בנגריה ברחוב בן יעקב? יש שם פלאפונים של 17 מטר. מה קרה? חסכו לכם את הארז. הם היו מזועזעים, לקחו להם את הארז. אז מה קרה? נוירו ואויון. אם היו עושים מה שספר חסידים אומר, מה היו עושים? הולכים לישון. מחר בבוקר קמים, הכרכרה כבר מזמן נמצאת אצל הקיסר בארמון. מה עושים? כותבים מכתב. לכבוד אדוני הקיסר, העבדים שלך היו פה אתמול, נשבר להם העגלה, הלכו את הקיסר, לקחו את העץ של מוישי הבן שלנו. אין לך מושג כמה העץ הזה אנחנו קשורים אליו, השקענו אותו 20 שנה. אנחנו קשורים אליו סמינטלית, אנחנו קשורים אליו באבותות אהבה, השקענו אותו חוס משמיטה כל יום. ועכשיו הם באו ברגע בהנף גרזן, לקחו לנו את הארז הזה. אם הקיסר היה מקבל כזה מכתב, אני מתאר לעצמי שהיה מפצה אותם, לא? בטח היה נותן להם דירה בביתר. לא. היה נותן להם לפחות דירה בביתר על הדבר הזה. מה הוציא אותם מהשלווה? הוציא אותם מהשלווה כי הם לא יכלו לשמור את הכעת שלהם רגע אחד. אמר האדמור הישמח מוישה, אנחנו אומרים בשיר השירים, איש הקיינה מנשיקות פיהו. מה הקרבה הכי גדולה שאיתנו עם הקדוש ברוך הוא? ישקני מנשיקות פיהו. אומר הישמח מוישה, אתה יודע מה זה ישקני מנשיקות פיהו? יש מושג שבן אדם רוצה לומר וסוגר את הפה שלו, איך קוראים לזה? הוא נשק את שפתיו, סגר אותם, קמץ אותם. לנשיקה יש מושג, קומץ את הפה. אומר שלמה המלך, אתה יודע מתי אתה מגיע לקרבה של ישקני מנשיקות פיהו? אתה מתנשק עם הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אתה יודע מתי זה קורה? כשמישהו מכעיס אותך ואתה רוצה להוציא משהו מהפה ואתה סוגר את הפה, בזה אתה זוכה לקרבת אלוקים הכי גדולה של ישקני מנשיקות פיהו. כשבן אדם עומד בתפילה מבקש ממנו מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, והסר ממנו חרון אף וכעס, אומר הקדוש ברוך הוא, תגיד, גם אתה מסיר מעצמך חרון אף וכעס? שאנחנו נמצאים בשלושת השבועות, נכנסנו היום לראש חודש אב, כולנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יסיר מאיתנו את החרון אף, שבית המקדש עומד בשמימונו כבר 1450 שנה כמעט, ועדיין לא נבנה, הכל בגלל שהקדוש ברוך הוא כועס עלינו על שנאת חינם. אם אנחנו נשמור את הפה שלנו ונשמור את הכעס שלנו ונהיה כמו שאומר הרמב"ן במקום, ידבר אדם כל דבריו בנחת לכל אדם ובכל עת, בזה נזכה בקרוב לביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.